אני שמחה להתחיל את שלב ההרצאות שלנו הערב. רגע, נחכה עוד רגע. מוזמנים להיכנס. ולהרצאה הראשונה, אני מתכבדת להזמין את אפרת נתן, מורת דרך וחוקרת, שתיקח אותנו אל עולם אחר ורחוק, להיכרות עם מסעותיהם של רחל ינאית ויצחק בן צבי, אי אז. אז אפרת, בבקשה. ערב טוב לכם. ערב עיון על סיירות ומסעות, לא שומעים? שתי חתונות, מה לנו כנלין, איזה יופי. סיירות ומסעות, אני לא בטוחה שרחל ינאית ויצחק בן צבי היו חותמים על הכותרת הזו. הם לא סיירו ולא יצאו למסע, הם פשוט הלכו. הלכו, הלכו, הלכו. לכנס בגליל העליון, לאספה ברמלה, לביקור אצל הקהילה היהודית בחברון, הם הלכו ברגל, ותוך כדי הליכה הם פשוט הצמיחו שורשים. ועל זה אני רוצה קצת לדבר הערב. ללוות אותם קצת בשנה אחת, שנה אחת, אפילו כמה חודשים בעצם, הסיורים שנדבר עליהם כולם מרוכזים בכמה חודשים, 1908, קצת לפני ה-70 שנה של המאה ואחת, כן, תהילו גם לפני כן. טוב, זה אמור לעבוד, נכון? ל"ג בעומר 1908, אונייה עוגנת בחוף יפו ויורדת ממנה בחורה צעירה. כשהיא נולדה באוקראינה קראו לה גולדה לישנסקי, אבל כבר באוקראינה בצעירותה היא בחרה לעצמה שם אחר, והיא בוחרת לעצמה את השם רחל ינאית. רחל, רחל, רחל האם, וינאית, כן, אלכסנדר ינאי, וגם אבא שלה שקראו לו יונה. אז זה השם שהיא בחרה, ועם השם הזה היא מגיעה לארץ. בארץ כבר מחכה לחבר שלה שהגיע שנה קודם, יצחק שמשילוביץ', גם לו כבר לא קוראים שמשילוביץ', אלא בן צבי. ואיך שהיא מגיעה לארץ, איך שרחל ינאית יורדת לרציף ביפו, ממש דקות ספורות אחר כך, מה שהיא פוגשת זה תהלוכה של ילדי גן שהולכים עם זרי פרחים בידם למקווה ישראל. זה ל"ג בעומר, חג, הולכים בתהלוכה, היא מרגישה שהגיעה הביתה. ילדי גן, עבריים, זרים, הולכים לטיול, רחל לגמרי שם. היא מיד יוצאת לטייל, מיד יוצאת לסייר, לבקר במושבות, אבל אנחנו היום נתרכז בהר חברון, והיא עולה לירושלים, ומהרגע הזה בעצם שהם מגיעים לארץ, שהיא מגיעה לארץ, יצחק עוד לפניה, כמו שאמרנו, הם הולכים. הם פשוט הולכים ברגל לכל מקום. פשוט הולכים. שוב, חלק מההזדמנויות זה בשביל לטייל, להגיע לאיזשהו מקום, לבקר בו, אבל פשוט גם כשהם צריכים להגיע לאיזשהו מקום, כמעט תמיד הם הולכים ברגל. והחוויה של ההליכה, הם הלכו המון, הם כתבו המון, למרבה השמחה, והמשמעות של זה, החוויה של ההליכה, התחושות שזה מעורר בהם, החיבורים שנוצרים עקב ההליכה והשהות בנופים והביקור באתרים, בזה אנחנו בעצם נרצה לעסוק היום. יצחק בן צבי, אמרנו שזה צריך להעביר את זה, כן, יצחק יכתוב לנו את הדברים הבאים שאולי מבטאים בצורה מאוד משמעותית את המשמעות של ההליכה, אמרנו סיור, טיול בשבילה, מראשית ימינו בארץ הרבנו להתהלך בה, בכל יום של חופשה, בכל שבת ומועד עורכים היינו טיולים ארוכים וקצרים ברחבי הארץ, הטיולים גרמו לנו עונג מיוחד במינו, עונג ארץ ישראלי, בהתרחקנו מהעיר וכל המונה התאחדנו לא רק עם הטבע, עם טבעה של המולדת, אלא חזרנו אל הדורות הקדומים, אל דורות אבותינו שצלליהם מרחפים עד היום על פני אמריה ועמקיה, חורבותיה ושיממותיה. מהטיולים למדנו את העבר ואת ההווה, ובהם חלמנו על העתיד. החיבור הזה אל העבר, אל העבר המרשים ביניהם ואל העתיד הנחשף, וגם המתח שנוצר בחיבור של זה עם ההווה, עם המציאות, את זה אנחנו נרצה לפגוש בכמה סיורים שלהם בשנת 1908 בהר חברון. אבל הם כמובן לא היו הראשונים שמטיילים, ובוודאי ששנות ה-40, העשור האחרון של המנדט, לא היה ראשית הטיילות בארץ והסיורים בארץ. הבאתי ככה, לא התאפקתי, למרות שאנחנו מדברים על רחל ינאית ויצחק בן צבי, אבל תיאור מ-10 שנים קודם, דוד ילין לוקח את ילדי בית ספר למל לסיור בוואדי קלט, ותראו איך הוא מסביר, המחנך הדגול, מה המשמעות של לטייל,
להוציא את ילדי ירושלים מתוך חוגם הצר והקטן, להראותם מי נהר מפקים בשפע בין גדות מלאות צל עצי סרק ויער קנים, להראותם הרים ועמקים וגאיות ואדמת מישור. הדבר הזה בלבדו צריך להיחשב לטובה ולתועלת גדולה להתפתחות האדם שבהם, מלבד כל התועלת המוסרית היוצאת ליהודי שבהם, בראותם עין בעין כל המקומות המלאים זיכרונות קדומים. בשביל מה יוצאים? בשביל מה הולכים? החיבור הזה. אז נחזור לרחל ויצחק, וכבר ביום השלישי לבואה לירושלים הולכים רחל ויצחק וחברים, לאן אם לא קבר רחל. והיציאה אל קבר רחל מאוד מאוד מרגשת בשביל רחל ינאית. אני מזכירה לכם שרחל זה לא השם שהיא נולדה איתו, זה השם שהיא בחרה לעצמה, זה בהחלט אחד המקומות שחשוב לה במיוחד להגיע. אני רק אעיר שחלק מהתמונות שלא כתוב עליהם מאיפה הם, מאוסף של המושבה האמריקאית, של צלמי המושבה האמריקאית, והתמונות הן מהשנים שלפני מלחמת העולם הראשונה. זאת אומרת, זה ממש התקופה שעליה אנחנו מדברים. אז הם מגיעים לקבר רחל, ורחל מסתובבת שם המומה ועלומה, מבנה נמוך, היא כותבת, מרובה ועל הגג כיפה, ממש כמו בתמונה שבסידור של סבתא, או במזרח שעל הקיר אצל סבא. זה החיבור, כן? זה, אתם מכירים את ה... תבליטי נחושת האלה על הסידורים, נכון? זה, את זה פתאום היא רואה לנגד עיניה. מתי ומפי מי למדתי את השיר ביידיש המזמזם עכשיו בלי ערף בתוכי, אוי ואבוי, רק שלא יצא מן השפתיים החוצה, יידיש, כן, עם חבורת החלוצים שלה. אבל החיבור, החיבור הזה הוא מאוד מאוד מרשים וחזק עבורה. היא מספרת שהשמש מנסה למכור לחוטים אדומים, והיא אומרת, אם לא הייתי מתביישת מהחברים, הייתי לוקחת ממנו כמה חוטים. כן, וכשהיא חוזרת אל החבורה והעיניים שלה ככה קצת אדומות כנראה, אחד החברים מתבונן בה בתמיעה והיא אומרת לו, אל תחשוש לי, הסוציאליזם שלי לא נפגע מהמפגש עם קבר רחל. אז התנ"ך הוא שלהם, עם זה אין בעיה בכלל, הם מטיילים עם התנ"ך והתנ"ך הוא שלהם, אבל התפילה, בתי הכנסת, חוטים אדומים, זה סיפור מאוד מורכב, איפה הם? מול זה, איפה הם מול הסידור של סבתא והמזרח של סבא. הם יספרו בעוד, אני אגיע להר חברון, אל תדאגו, בעוד כמה חודשים ספורים, ימים נוראים, הם יסתובבו בירושלים, והם ילכו בראש השנה מבית כנסת לבית כנסת רק מבחוץ, הם לא ייכנסו לאף בית כנסת, אבל הם ילכו מבית כנסת לבית כנסת להקשיב לניגונים, להקשיב לתפילה, והיא כותבת, כנראה שמאז שהיינו לפועלי ציון נגמלנו מההליכה לבית כנסת, אבל בכל זאת, זה מושך אותנו. אז על החיבורים האלה אני מנסה לדבר, על המתחים האלה אני מנסה לדבר. אז זה קבר רחל, והם חוזרים מקבר רחל, ושבועות ספורים אחר כך הם יוצאים לעוד כמה טיולים, אבל נדב אמר לי שוואדי קלט זה לא בהר חברון, אז ויתרתי על כמה מהטיולים שלהם. כמה שבועות אחר כך הם יוצאים לחברון. הם יוצאים לחברון לפגוש את הקהילה היהודית בחברון, מלווים אותם שני חברים שלהם שנמצאים בירושלים, אבל שניהם בני חברון, יצחק שמי ודוד אביסר. היא מתארת את העברית העשירה והמתנגנת שבפיהם, והם שניהם מורי הדרך שלהם, וכל גבעה וכל ואדי וכל הר הם מכירים ויודעים לספר להם לעולים החדשים לאיפה הם נמצאים. והם מגיעים לאן? כמובן לבריכות שלמה ואגדות ושימור השם, כי ארטס זה בעצם בא מהבוסתנים של שלמה שהיו שם. הכל מתחבר למה שהיה פעם, הכל מתחבר למקורות, בכל דבר יש מסורת ושורשים. חיה האגדה במקום, כותבת רחל, עצי הפרי שנשתמרו בחבל ארץ זה בודדים וכמו תמונים ומוצנעים בין הערים החובקים את העמק. כלום אין הם מעצי גני שלמה, אינם נצר משורשיהם? ברור לה שהיא הולכת בין העצים של שלמה המלך. כל פינה בסביבה נושמת חיים, כל שם משובש מתחדש וחוזר אל מקורו העברי. בחשכת הלילה בדרך לחברון מעלה כל דיבור עדי עדים מן העבר הרחוק. החיבור שלהם באמת לאורך כל הדרך, מצד אחד האתרים שהיא מתארת בצורה מאוד יפה, הנופים, אבל כל דבר המשמעות שלו קודם כל אל העבר, אל התנ"ך, אל הסיפורים שמעדדים, וכמו שנראה גם במחשבה לעתיד. מה המשמעות של זה? איפה אנחנו? איפה אנחנו נהיה? אני אעצור שנייה, תיכנסו אריה. עד שהם נכנסים אני רק אומר שכמעט ויתרתי על כל המצגת ופשוט אמרתי אני אביא את הספר, את אנו עולים, את הספרה של רחל ינאית ונקרא בו, זה כל כך מדבר בעד עצמו.
אז הם ממשיכים, ואחרי כמה שעות של מנוחה בחאן באל-ערוב, ששם הבעלים של החאן רוצה לקנות אותה, ויצחק אומר שהיא אחותו, אז כמובן ישר מה זה מעלה לה בראש, כן, אמרי אחותי את וכולי, כל דבר ישר מתחבר, היא הולכת בתוך סיפורי התנ״ך. הם ממשיכים ולפנות, ממש הם יוצאים מהחאן לפנות בוקר, ומגיעים בשעת בוקר מוקדמת לחברון, לאזור חברון. והכרמים השופעים מקבלים את פניהם, והיא כותבת, וכשאני אומרת היא כותבת, אז נכון שהספר אנו עולים יצא מאוחר יותר, אבל יש לנו בארכיון את היומן שלה. זה דברים שהיא כותבת ממש באותם ימים, בכל ערב, לפני שהיא הולכת לישון. היא כותבת מה היה בסיור, מה היא הרגישה. אז זה לא רק עיבוד מאוחר של הדברים, אלא ממש התחושות שמלוות אותה. אנו כבר בין כרמי חברון המעוללים בגפניהם המשובחות, ריחות הניחוח של גפן ותאנה, מעורבים בבושם צמחי הבר, מגרים את הדמיון. הרי פה ישבו אחינו בימי קדם, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. פה איבדו את אדמתם וסבעו לחם. והנה לכל אשר תפני העין מסתרעים שיחי הגפן על פני האדמה, מטפסים על העצים. אך העובד העברי, היהו, החיבור למה שהיה, כן? פה ישבו אחינו. אבל גם המבט קדימה, איפה העובד העברי? רואים אותם שם, הפלחים שיוצאים לשדות, זה שעה מאוד מוקדמת של בוקר, וכשהם מגלים שהם יהודים, הם אומרים לה, אתם יהודים? לא יכול להיות. הם מכירים את היהודים של חברון, אתם גם יהודים. אז גם הדיסוננס הזה בין העבר המרשים, ההווה הנחשף והמציאות הלא פשוטה בכלל, המציאות הדלה, הוא לא פשוט. והם מגיעים אל חברון, ושוב התמונות הן, כן, זה עוד תמונה מסוף המאה ה-19, אבל יורם יכול להגדיר בטח את התקופות יותר טוב, ומתקרבים לחברון, והיא באמת מתרשמת, מה רבה אדמת ההר הברוכה, ורבים גם השדות הבלתי מעובדים, מעטים היישובים בסביבת חברון. כמה יישובים יהודים יכלו לקום כאן? מנקרת המחשבה ואינה מרפא, ובדמיוני אני מקימה הריסות היישובים העבריים הקדומים, ורואה במו עיני יישובים חדשים צצים ונבנים. מר ליבי על בני עיירתי, על כל בני ישראל בעיירות בגלות, למה הם מתמהמהים? אז גם זה מוטיב שחוזר שוב ושוב בתפיסה שלה. היא מסתובבת כאן ואומרת, אתם יכולים להיות כאן. היינו פה פעם, אז למה אתם לא כאן? ושוב ברשותך נדב, אני אברח שוב לוואדי קלט, כי אחד הדברים החזקים בעיניי זה כשהם הולכים בסיור כמה שבועות לפני כן, כמה ימים אחרי בואה לירושלים, הם הולכים לוואדי קלט עם ירמיהו הנביא. גם בתיק, אבל גם ממש, הם חשים שהם הולכים עם ירמיהו הנביא, ואז היא יושבת שם בוואדי קלט וכותבת את אותם דברים פחות או יותר. ליבי ער ואני מרחפת בין חלום למציאות, אחוזה בסערת הנפש שקמה בי עקב המגע עם המקום. הרהרתי, כאילו באו המוני העם, בני הנוער מן הגולה, אל אותם פינות בהם נולדו ובשביליהם התהלכו הנביאים, כי אז לא היה עוד מקום למבוכה בליבם, כי אז היה נחתך גורל עמנו במו ידינו ובימינו. 1908. אנחנו יודעים מה היה אחר כך, אבל התפיסה שלה שזה הזמן, למה אתם לא כאן? יש מקום, והיינו פה פעם, למה אתם לא כאן? אז זה מאוד ככה, לאורך כל הספר, לאורך כל היומן שלה, הדברים האלה חוזרים. נחזור איתם לחברון, וכשיצחק שם היא מרגיש ככה ברוחה המעורערת בהי ובעין, הוא מוביל אותם אל אשל אברהם. אז כמובן שהיא תכתוב שמה שזה לא אשל וזה אלון, כן, בכל אופן רחל ינאית, אבל ההתרשמות שלה היא אדירה. לפתע מתגלה לעינינו עץ קדמון, גזע ענק שצבעו היה לאחד עם האדמה, גזע עבה כל כך שלא יקיפו זרועותינו המשולבות של כולנו, גם לא ניתן לגשת סמוך לגזע העץ, הוא מבוקע, הוא מפוצל ודומה שכבר אין בו רוח חיים. אך שא עיניך למעלה וראה זה פלא, ענף ענק מסתעף מן הגזע כלפי האופק והוא חי ומלבלב. אני רואה בעץ את סמל עמי. הגזע מוכה כל פגעי הזמן, אך עוד חיים שוקקים בחובו. צמרתו נישאת אל על, מלבלבת, חיה. אז שוב, החיבור הזה, כל דבר נושא סמליות. כל דבר קשור לשליחות הגדולה, לחזון של עם בארצו. הם ממשיכים משם לוואדי אונקור. נחל אשכול בפיה, לא ידעתי שכבר אז ב-1908 כבר ואדי אונקור נקרא נחל אשכול, אבל מסתבר שכן, וההתרשמות היא כמובן
כצפוי, ההתרשמות של האדירה, אין תמה שהאגדה קושרת במקום זה את האשכול שהביאו המרגלים ששלח משה. שפע פריו, עין לא ראתה. האדמה עידית שבעידית. מי המעיין ניגרים על פני האדמה המפולחה והמתולמת. אשכולות ענק. מקום ברוך אלוהים. אני לא אחזור על עצמי, אבל היא כן חוזרת על עצמה. שוב ושוב, כל מקום, איך זה היה פעם? מי ישב פה פעם? ואיך זה צריך להיראות? איפה אנחנו? למה אנחנו לא מאבדים את המקום הזה? יש מספיק מקום. ואחרי כל השפע הזה, וכן, מקום ברוך אלוהים, והתיאור פה הוא הרבה יותר ארוך, שווה לקרוא מי שמכיר את ואדי אונקור, נכנסים לחברון עצמה, והנפילה רצינית מאוד. הם נכנסים לחברון, ניגשים, הולכים קודם כל למערת המכפלה, והיא באמת רחל באלם, שבע המדרגות הידועות, היא מסרבת לעלות, היא כותבת צורב העלבון. לא מוכנה לעלות במדרגות. לימים, בשנות ה-20, 1924, אם אני לא טועה, הם יגיעו שוב ושוב לחברון, הם יבקרו בחברון הרבה פעמים. אבל ב-1924 היא תגיע עם קבוצה של תיירות אמריקאיות, ואז היא תיכנס אל המערה עם התיירות, תיכנס לפני ולפנים. אבל במפגש הראשון הזה, שאומרים לה שהיא לא יכולה להיכנס ורק לעלות למדרגה השביעית, היא פשוט מסרבת לעלות לשם. ובכל מקום הם יושבים והם קוראים את הסיפורי התנ"ך, והיא אומרת, מה לבריכה אחורה של יד מסגד מוסלמי ולזכר דוד בן ישי במקום הזה? מה הקשר? הילדים שם זווי העיניים והחותם בבריכה המרופשת הזאת, איפה הפאר, איפה ההדר של פעם? ואחרי הביקור מחוץ למערת המכפלה, בריכת דוד והאזור הזה, הם הולכים לאחרת אל יהוד, היא קוראת לזה לגטו, אני לא יודעת אם ככה זה היה נקרא גם אז, אבל היא אומרת אנחנו הולכים לגטו היהודי, והדלות, והקהילה בחברון כנראה הייתה במצב מאוד קשה ב-1908, גם שנים לא רבות, שנים לא מעטות אחר כך, הם נכנסים לשם, והיא באמת באלה מהדלות, מהזנחה, היא אומרת אפילו בחקורה אף אחד לא מגדל ירקות, אפשר היה את השטח האדמה הזה לפחות לגדל ירקות, משהו, אין פה כלום, אין פה שום רצון, שום מוטיבציה, מי הם האנשים האלה? הם הולכים אל ביתו של, אל אביו של דוד אביסר שהלך איתם, רבי מאיר הגבבה, והוא מתנה בפניהם את צערו על המצב של קהילת חברון, מעמוק היגון בעיני היהודי היקר. לא על קושי מצבו שופך הוא את מר שיחו, את ירידת העדה הוא מבכה. והיא עם השליחות, אילו זכינו, פשטנו פה בער, והקימונו יישובים עבריים, מציקה המחשבה ונוקבת, כי אז הייתה עיר האבות בידינו. שוב, המבט אל העבר, החזון לעתיד מול המציאות הלא פשוטה, והאמת היא שיש גם מעשים, אמנם לא באותו סיור ראשון ב-1908, אבל סיפור לא מאוד ידוע, שאני חושבת מאוד מרשים, שקשור לזוג בן צבי, והוא קשור גם ליציאה שלהם מחברון, גם לסיור הזה הם יצאו מחברון, זה ב-1921. למעשה, אם אתם מצליחים, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות מה כתוב שם ביומן של בן צבי, תאריך, 28 ביולי 1921, כן, השבוע לפני 102 שנה, אז זה לא קשור ממש להר חברון, אבל בדף הזה שצילמנו מתוך היומן שלו, הוא דווקא מתאר את היציאה מחברון, את ההליכה דרך קרמיל, קרמל, בריכת קרמל, חורבת קריות ועוד, אבל מה המטרה של הסיור הזה ואיך זה קשור למה שדיברנו קודם? אז החלום על יישובים יהודים, החלום על לבנות, לנטוע, לחדש את ימינו כקדם, וכאן מדובר על מפעל מאוד מעניין, ושוב אני חושבת שלא מספיק ידוע, 1921 אנחנו אחרי מלחמת העולם הראשונה, ורחל ינאית ויצחק בן צבי יוזמים הקמת התיישבות לחיילים משוחררים מהגדודים העבריים, ואחד המקומות שהם מחליטים לנסות ליישב בו את המקבלים גם אישורים, ליישב בו את החיילים המשוחררים, זה תל ערד. אז הם יוצאים מחברון, הם מגיעים שוב לחברון, מבקרים בחברון, והם ממשיכים מחברון במשלחת לתל ערד, ובצד השמאלי של השקופית, אתם רואים סקירה חקלאית, רחל ינאית, בתור, כן, אגרונומית, מכירה קצת את הנושא, מכינה סקירה מאלפת פשוט של האפשרויות של ההתיישבות בתל ערד. הסקירה הזאת כל כך מעניינת, סקירה אקלימית,
קרקע, של הקרקע, סוגי הקרקע, אפשרויות של מים ואפשרויות של גידולים. ואנחנו מסתובבים היום בבקעת ערד, כן, 100 שנה אחר כך, ורואים מה מגדלים שם יישובי הר חברון וכולי. היי, רגע, אבל היא אמרה את זה לפני 102 שנה. היא דיברה על שקדים ודיברה על גפנים ודיברה על אגדה שיש שם, ממש ככה. חוליה אחרת מעניינת פה זה החפירות בתל ערד, שהוכיחו לנו שבברונזה הקדומה, אוקיי, באלף השלישי לפני הספירה, גם גידלו את אותם גידולים, פחות או יותר, בוטנים נגיד כנראה שלא, אבל גידולים אחרים גידלו גם בתל ערד. אבל באמת, באמת, אוי, אז לא, אני ארוץ, אז תל ערד זה לא קשור, תשכחו, אז אני ממשיכה הלאה. אבל רק אני אומר שההתיישבות קמה ונהייתה. הייתה התיישבות של חיילים משוחררים שעלו לתל ערד, חיפשו מים, ואחרי כמה חודשים כשהם נואשו מלמצוא מים, הם בעצם ויתרו על המקום. אבל אני חייבת לרוץ קדימה. גם זה לא ממש קשור, אבל אני חייבת לספר. באחד הסיורים בשנות ה-20 שהם מגיעים שוב לחברון, יש את החפירות בדיוק של מדר ברס אל חליל, ברמת רמת ממרא, כן? וכותב יצחק בן צבי, הוא לא כותב את זה על החפירות האלה, הוא כותב את זה על חפירות אחרות, אבל באותו הקשר, הנה תקופה חולפת תמונה באדמה, ובאים החוקרים וחופרים שריד אחר שריד, והדביקו שריד אל שריד, וחרס אל חרס, וכמה התקופה העתיקה והייתה לעינינו, האם לא נצליח להדביק גם שרידי עם, עצם אל עצם, עד אשר יקום והיה לגוף אחד, עם חי החולש אל גורלו. אז אם מותר לי עוד סיור אחד נספיק, לא, לא את כל הסיורים, אבל עוד אחד, אז אחד הסיורים ממש באותו קיץ, הם הולכים להרודיון ויש להם שם חוויות לא רגילות, הם יוצאים בקיץ להרודיון ואין להם מספיק מים, הם הולכים שלושה חברים, רחל ויצחק ועוד חבר שלהם, והחבר מתייבש וכמעט מתעלף, הם מגיעים ממש אל מורדות ההרודיון ואין להם יותר מים, הם חייב, ואז היא רואה איזושהי בדואית עם כד מים, והיא רצה אל הבדואית הזאת וצועקת מאיה מאיה, והבדואית זורקת את כד המים ובורחת בצעקות, וואלה סייטן סייטן, מה זה היא רואה? כי רחל הייתה עם מכנסיים, אז היא לא הבינה מה היא רואה שם. למרבה המזל נשארו קצת מים בכד, הם ניצלים, ועם הרגעים האחרונים שעוד יש להם ככה כוח לפני שהם מתחילים לחזור לירושלים, הם חייבים לקרוא את כל המקורות שיש להם על הרודיון. אז זה הורדוס ומדרשים, ואחד המדרשים שממש ככה שובה את ליבה זה מדרש מאיכה רבה, שמספר על זה שהמשיח מנחם יבוא מהרודיון, וכשהם חוזרים הביתה היא לא מסוגלת לישון, פשוט מטריד אותה, ככה באנו עד המקום שהאגדה מספרת עליו, כי ממנו יבוא המשיח ואליו אין בנו עוד כוח לעלות, זה כל כך סמלי בעיניה, כמעט כמעט הגענו לפגוש את המשיח, אבל לא היה לנו כוח לעלות, נגזר עלינו לשוב כלעומת שבאנו, ובליבנו מעמיקה הכמיהה שבעתיים. אז אנחנו לא נלך איתם לחריטון? כמה זמן יש לי? בסדר, יופי. אז רק עוד באמת ציור אחרון ממש, אל מערת הדולם. אריה לימד אותי שמערת הדולם היא בשפלה, אז מה, הבטחתי הרי חברון, אבל מערת הדולם ב-1908 מזוהה עם מערת חריטון. עכשיו היא יודעת שקוראים לזה מערת חריטון, והיא כותבת, הערבים אומרים שהיה פה איזה נזיר חריטון, צריך לבדוק את זה, אבל אותה מעניין מי שהולך איתם לטיול, מי הולך איתם? מי הולך איתם? דוד המלך, דוד, עוד לא מלך, דוד הנמלט, המתחבא, ושאול הרודף, הם נמצאים איתם, הם ממש הולכים איתם, וממש הם קוראים את הפסוקים, הם מערבבים את עדולם עם עין גדי, והולכים על צורי היעלים, לא משנה, התחושה היא שהם הולכים אל, הולכים אל המקום, אני מסיימת מבטיחה, כן? ובאיזשהו מקום היא מגששת את הקיר, ותודה בנימין על התמונות, זה כמובן מ-1929, הם היו שם, כן, 11 שנה קודם, אבל הם מגששים על הקיר והיא מרגישה כל מיני חושך לגמרי, היא מרגישה גבשושיות, היא אומרת, בטח יש פה כתב עתיק, אולי, אולי מישהו כתב לנו כאן והשאיר לנו איזושהי כתובת מאותם ימים קדומים, חוויה הספוגה עוד קדומים. ובאמת כל הטיולים האלה, החיבור החזק הזה בין עבר, בין שורשים לצמרת, בין עבר, עבר מרשים, עבר שהם כל כך מחוברים אליו בצורה הכי ברורה שיש, היא מרגישה שהיא שם בסיפור הזה, יחד עם השליחות שלהם לעתיד, ומול זה ההווה שהוא מאוד לא פשוט, ההווה שהוא היישוב הישן, ההווה שהוא גלות ודלות והרבה הרבה קושי והרבה מפח נפש. כל אחד מטיולנו בערי ירושלים ובמדבריות שסביב לה היה מפיג את המועקה שבנפש, משכיח צער מן הלב ומחדש בנו את כוחות החזון,
כאילו לא הייתה מציאות הופכת על פנינו, לועגת לכל חלומותינו. היא מדברת לא מעט על יום קטנות, היא מדברת גם על הקשיים. ומצד שני, ובזה אני באמת מסיימת, מצד שני היא כותבת, כבר כשהיא מגיעה לירושלים, היא כותבת את המילים הבאות: לעינינו מראה הוד, באופק המזרח הרי מואב ועמון, ובתאום בינינו וביניהם עמק הירדן נשקף בכל זוהרו, והעמק וההרים שמעליו עטופים נוגה תחול סגול, וממעל תחילתו השקופה והעמוקה של הרקיע. מעודי לא ראיתי רוממות כזו ועוד נשגב כזה. תואר ומשתוממת עמדתי על עומדי. איך אפשר להתהלך כאן הילוך של חולין ולחיות חיים של חולין? תודה רבה.